התקבלה הודעה על שריפת דירה ברחוב החשמל. כאשר הגענו למקום, זיהינו עשן מאוד מאוד סמיך שעולה לכיוון הדירות. כאשר ירדנו למטה, זיהינו שריפת רכב שעובר בעוצמה גדולה מאוד. בנוסף, בחדר המדרגות הייתה שריפת פסולת, כאשר כל העשן חדר לדירות. מיד החלנו בפעולות כיבוי וסריקה במקום. לאחר שסרקנו את כלל הדירות, חלקן גם נפרצו, נמצאו כ9 לכודים בדירות, 1 פצוע בינוני ו8 פצועים כאן.